שלום לכם וערב טוב. טפטף עליכם היום? לא, היו מעט מאוד מקומות שהיה בהם דיווחים על טפטופים, אבל האפשרות הזאת קיימת גם הלילה וגם מחר בשעות הבוקר, בעיקר בצפון ולאורך מישור החוף. בואו נתחיל עם הטמפרטורות הלילה, ומתחילים להרגיש את הקרירות בערים, 17-19 מעלות בלבד, לאורך מישור החוף 23-25 מעלות, בצפון הנגב 21, באילת 26 מעלות. מחר אנחנו מדברים על טמפרטורות מאוד דומות, אפילו עוד ירידה קלה בטמפרטורות בערים, 27-29 מעלות, לאורך מישור החוף, 28-30, בצפון הנגב 33, באילת 38 מעלות, וכאמור, גם הלילה, גם מחר בשעות הבוקר, יכול קצת לטפטף, והנה התשקיף שלנו לימים הקרובים, בשישי עלייה קלה בטמפרטורות, שבת שוב ירידה קלה, ואז אנחנו מתחילים גם את השבוע הבא בטמפרטורות מאוד נוחות. עד כאן, וערב טוב.